טוב, בשביל הקטע הלכתי לבדוק דירות קצת יותר טובות במנהטן של שני חדרים. אמרתי, נניח שרק אנחנו גרים פה, אני ואת ונובה. אז זה בערך $4,000 בחודש. דווקא דירה לכיפק. אסקיוז מי, לריסה? אוקיי, אז זה הסלון, שהוא סלון סבבה. כאילו לא, המסבבה, כן, אחלה. דירה בבניין עם שומר, לובי ומעלית וזה וזה. ב-37/9. זה המטבח. מטבח באמת בסדר גמור. ארונות. פה יש חדר אחד גדול ויפה עם אמבטיה שלו. ופה יש עוד חדר אחד כזה גדול ועוד אמבטיה אחת. אז זהו.